אבעבועות רוח היא מחלה ויראלית נפוצה בגיל הילדות, אך לעתים היא נוטה גם לפגוע במבוגרים. אצלם היא עלולה להיות מסוכנת, במיוחד בקרב אוכלוסיות בסיכון. בהיעדר סיבוכים, המחלה יכולה לחלוף מעצמה, ואז התמקד הטיפול בהרגעת התסמינים והגרד הנלווה. חיסון כנגד אבעבועות רוח נותר הטיפול המונע המומלץ ביותר להתמודדות יעילה עמה. על אופן הטיפול במחלה וסיבוכיה האפשריים, בסרטון הבא. מחלת אבעבועות רוח אינה מחלה קלה ברוב המקרים, לעתים רחוקות עלולה להסתבך. אצל מי קל, אצל מי קשה, ברוב אנשים הצעירים בריאים בילדים המחלה היא קלה וחולפת מעצמה. אין צורך בטיפול מיוחד, למעל טיפול סימפטומטי. במה זה כרוך? מדובר בלהוריד חום עם החום מעל 38.5, אז כבר לתת נוגדי חום, כמו למשל פרסטמול, אבל בעיקר אמבטיות, לאפשר לילד להוריד את החום, לידי זה שהוא לא יהיה יותר מדי לבוש. ובכל זאת, אחד מהסיבוכים השכיחים שיש באוכלוסייה בריאה, זה זיהום משני של הנגעים, בעיקר כי הילד מתגרד, צריך אחד לנסות לשמור את הנגעים נקיים, שטיפות, אמבטיות, אבל לא אמבטיות יותר מדי זמן כדי שלא תהיה מסרציה, לא יהיה התפרקות של השלפוחיות ושלא ישאירו הצטלקויות. ויש כל מיני חומרים כמו תרחיפים למיניהם שמרגיעים את הגרד ומייבשים את הנגעים. זה החלק המקומי והקל. ברוב האוכלוסייה זה יעזור לעבור את המחלה בשלום. באוכלוסייה בסיכון שיש כמה קבוצות, כמו למשל ילדים עם מחלות עור, או מבוגרים עם מחלות עור כמו אסתמה של העור או פסוריאסיס, שאצלם המחלה עלולה להסתבך יותר, הנגעים יכולים להזדהם ואפילו לא להבריא מבחינה מקומית. האוכלוסייה השנייה היא אנשים מדוכאי חיסון, שאצלם הווירוס עלול לגרום גם לדלקת ריאות, ויראלית, פנמוניטיס וגם לדלקת במוח. והקבוצה השלישית שהיא נשים בריון, שאם אנשים לא חלו בעבר, עלולות להיות במצב שנדבקות וגם חולות במחלה וגם מדביקות את העובר שלהם. אז בשלושת האוכלוסיות האלה קיים טיפול, טיפול תרופתי, טיפול אנטיווירלי, לא אנטיביוטיקה. היא תרופה שקיימת בכל הקופות וגם בכל בתי החולים. היא קיימת בסירופ, בכדורים או בתרופה כדרך הבריד. והכלל החשוב ביותר בתרופה הזאת היא להתחיל אותה, אם כבר מחליטים לתת טיפול, מוקדם ככל שאפשר. אם מחכים מעבר ל-48 שעות, לרוב היעילות שלה יורדת. מה עושה התרופה? התרופה מצמצמת את משך המחלה, את חומרת המחלה, לפעמים מונעת ממנה להתפשט יותר מדי, וגם מצמצמת את הדבקה בסביבה. אוכלוסייה האחרונה, נשים בריון שלא חלו בעבר, שבבדיקות דם אחרי חשיפה למישהו עם מחלה נראה שאין להם הגנה והן עלולות גם לפתח מחלה קשה וגם להדביק את התינוק, יש שתי אפשרויות בשלבים שונים של ההדבקה. השלב הראשון, כשרק מישהו נחשף, מישהי נחשפת, אז יכולה לקבל חיסון פסיבי, כלומר נוגדנים, שזה אוסף של תרומות דם של אנשים שחלו במחלה, ומרכזים את הנוגדנים, כך שהאישה שכבר נחשפה, הנוגדנים האלה יעזרו שהיא לא תפתח את המחלה, וגם יצמצמו את הסיכון שהתינוק ידבק. ואם האישה כבר התחילה לפתח סימני מחלה, זה כבר מאוחר לנוגדנים, אבל כן אפשר לתת לאישה הזאת אותה תרופה, היא בטוחה בהיריון, יש איתה הרבה מאוד ניסיון, וגם התרופה בעצם לא תמנע את הדבקה של העובר, אבל לפחות היא תצמצם את חומרת המחלה אצל האישה. כך שאם לסכם, אנחנו מדברים על מחלה שלרוב לא צריך טיפול מיוחד, למעט להוריד חום עם אמבטיות ולמנוע זיהום משני, עד סירופ, כדורים או טיפול דרך הבריד, ואפילו חיסון פסיבי באוכלוסיות בסיכון.